תראות מה שהגיע עכשיו, זה הגיע חי לפני איזה שעה, מאזור ג'נין. אתה זוכר שהיה את המסגד הזה שהחיילים דיברו בג'נין? היא נמצאת אולי 400 מטר מהמסגד הזה. והם עובדים איתנו חזק. עכשיו אנחנו מקבלים סחורה. 4, 6, 8, 10, 12, 12. מה זה, מה הדבר הזה? זה חצאית, זה הולך למגזר הדתי, היהודי-דתי. אתה רואה? ככה נראית. חצאית לדתיות. לתפור הם יהודים. כן, לתפור הם יהודים. חבל שהם יודעים עוד כמה דברים. שוב פעם, לא כולם, יש ביניהם אנשים אחלה, אבל קשה לי לעשות את ההפרדה בין הלאומי לזה היום, בעקבות מה שהיה בעזה. בואו נראה שהקפידו במידות, שלא עשו סלט מטבוחה בתוך המידות. הארבע טיפה יותר ארוך. זהו, מאושר, פחות או יותר. 16 יחידות, ראינו שיש הבדל, לא עשו סלט במידות. מפה זה מנווט, יש הזמנות, מחלקים את זה לקליינטים. תגיע עוד מעט במהלך היום או מחר בבוקר, משאיות שלוקחות את זה להפצה לכל הארץ. לא ענף מסובך, זה לא הייטק. זה 40 שנה דניאל חרר עוסק בתחום האופנה, הוא מתמחה בעיקר באופנת נשים, תחום תחרותי מאוד, קשה מאוד, גם בעיתות של שלום וסגסוג כלכלי. מי אתה עובד בעיקר? קודם כל בחנויות רחוב בכל הארץ, תחת המותג שלי דניאל. ואני עושה המון פרייבט לבל לכל הרשתות, שאתה לא תחשוב עליהן, קטנות, בינוניות, גדולות לפעמים, גדולות מאוד אפילו בקניונים שכולם מכירים, עם המותג, עם הטיקט שלהן. 80% מהשמות שאתה רואה בקניונים הכי גדולים שאתה חושב עליהן, מדי פעם יש להם פרויקטים שנעשו באז. עולם האופנה, תחום עתיר עבודה. כדי להוריד עלויות ייצור, דני, כמו רבים מעמיתיו בתחום, תופר את המוצרים שלו במקומות שעלויות העבודה נמוכות, בירדן, במצרים, אצל השכנים הפלסטינים ביהודה ושומרון, וגם בעזה, בעיקר בעזה. זה פריט שיוצר בעזה. זה נתפר שם, נתנו להם גזור, והם בעצם הביאו את זה ברמה הזאת, כפתורים, תפירה והכל. מעולה. אין ידיים יותר טובות, אומרים, במתפרות, אין יותר ידיים טובות יותר מהעזתים. כמה מסך העבודה שלך היה בעזה? 20-30% בשנתיים, שלוש האחרונות. זה כל הזמן גדל, זה היה 15, כי פתחו את עזה רק ב-2018. פתחו כזה לאט לאט, עד שזה השתחרר. כל הזמן הגדלנו את הנפח עם עזה. עזה, סיפר לנו דני, התגלתה כמכרה זהב ליצרני האופנה בישראל. הדגם הזה תפרו אותו בעזה. תחשוב, 800 יחידות כאלה הייתי מקבל בשבוע, תשמע, זה חלום באספמיה, זה, בסין אני לא יודע אם יעשו לך, בתוך סין בשבוע. היום, אם אני מקבל את זה ב-24 יום, אני אומר תודה רבה ועושה ברכת הגומל שזה הגיע. בעזה שבוע היו מביאים לי את זה, ויותר זול במחיר. וזה כל הסיפור על רגל אחת. בשנים האחרונות, בעיקר משנת 2017, ישראל, צבא וממסד, עודדו יצרני אופנה לעבוד יותר ויותר עם מתפרות בעזה. לישראל היה אינטרס שהתעשייה תעבור לעזה. דבר שם כדי לתת להם פרנסה. אין להם יותר מדי אפשרויות תעסוקה שם, ולכן מבחינה כלכלית זה היה כדאי למדינת ישראל. והדבר החשוב יותר זה מבחינה ביטחונית, מתוך מוטו שאומר, מי שתופר, לא חופר. על פני השטח, בתיאוריה, על הנייר, כמו שאומרים, זה היה תרחיש של win-win situation, כולם, אבל כולם, מרוויחים מזה. עזה נתנה תשובה מדהימה ליצרנים ומעצבי אופנה, אני חושבת בעיקר מבחינת המחיר. הוא היה מאוד מאוד משמעותי זול יותר, מסין ופורטוגל וטורקיה. וזה נתן תשובה מדהימה למעצבים ומעצבות יותר קטנים, שהם לא רוצים עכשיו לייצר 5,000 או 10,000 חולצות. והמהירות, הזמינות והכמויות, זה היה פשוט חלום. עד המלחמה היינו מייצרים 80% מהתוצרת שלנו בעזה. היה לנו שם מפעל שהיינו שותפים בו. היה לנו את עדל, שהיה השותף המקומי שלנו. זה יוצר בעזה, כמו שאתה רואה, האיכות, התפירה, הכל ברמה מאוד גבוהה. אסף האמין, אפילו נשבע אחר הקונספציה, ושם כמעט את כל הביצים של העסק שלו בסל העזתי.
בגלל שמחירי השילוח עלו, והקשר עם טורקיה וסין היה מאוד מאתגר, והתחילו הרבה מאוד עיכובים בשילוחים. ואמר שאנחנו רוצים לתת כל הזמן מענה מהיר ללקוחות שלנו, טרנדים התחלפו מאוד מהר, ואנחנו רוצים להיות עדכניים, להיות רספונסיביים, וככה בעצם הגענו לעבוד בהתחלה עם בג'אלה, ששם היה לנו מפעל, ואז עברנו אחרי זה לעזה, שהתחלנו לייצר קצת בכמות יותר גדולות. עכשיו קלינטון מסדר את לחיצת היד. בעיקר אחרי הסכמי אוסלו, כחלק מהתפיסה כי סגסוג כלכלי יחזק את תהליך השלום, וכמו מאות מפעלים במחסום ארז שהעסיקו עשרות אלפי עובדים, רובם עזתים. 400 סוחרים ויצרני טקסטיל מישראל תופרים בעזה ביגוד בהיקף של 100 מיליון שקלים בשנה. מרביתם העדיפו את המתפרות בעזה על פני השוק הסיני. ובכן, תהליך אוסלו נכשל, והמצב הביטחוני שהתדרדר העיב בלשון המעטה על שיתוף הפעולה הכלכלי בין ישראל לפלסטינים. בהמשך, חמאס ניצח את הבחירות בעזה. מאז נסגר מעבר קרני ערב השתלטות החמאס על הרצועה לפני כחודש וחצי, הופסקה כמעט לחלוטין העברת הסחורות. סחורה ישראלית שתקועה בעזה משבשת לחלוטין את מעגל העבודה הישראלי. מאחורי כל בגד מסתתרת פרנסה של משפחה. ועדיין בישראל היו מי שהאמינו כי שלא כמו ענפים אחרים כמו בנייה וחקלאות, ענף האופנה נותן תשובה מספקת לשני צרכים, פרנסה לפלסטינים, ביטחון לישראל. אנחנו הענף היחידי שמעסיק אותם שם בלי צורך במגע, אנחנו יודעים לעבוד איתם, הם שם ואנחנו פה. בשונה מחקלאות שזה רומנטי, זה החזקת שטח, זה צמוד גבול, זה נשמע רומנטי, חקלאות, נכון? תאמין לי שאנחנו דואגים אם אני יודע לרתק מחר בבוקר 50 אלף איש בשטחים, שהם לא מחפשים איך להיכנס לישראל, לדעתי אני לא פחות חשוב מגדוד של גולני. כולם מאוד תמכו בלהעביר עבודה מהגדה לבעצם עזה. באו אלינו אל יצרני הטקסטיל שיצרו בגדה ואמרו, תקשיבו, כחלק גם מהאסטרטגיה של לבנות איזושהי שותפות, אז ייצרו פגישות בין ישראלים ליזמים. המדינה עודדה אותך. המדינה, משרד הביטחון, הביאו אותנו מתוך אמונה שאנחנו, בעצם בזה שאנחנו מעבירים עבודה לעזה, אנחנו עוזרים לביטחון של ישראל. מאות יצרני אופנה נקלעו בצל המלחמה למצב אבסורדי, סחורה במיליוני שקלים נמצאת בעזה, בספק רב אם תמצא את דרכה אל המדפים בישראל. מצד שני, ליצרנים האלה אין מתווה ביצועים שיפצה אותם על הנזקים שלהם. אליהו, אחד מהם, פגשנו במקרה בדרום תל אביב. יש לי שם קרוב ל-600-700 גלילים, יש לי פה תיעודים בדיוק שבועיים לפני שהלכתי. כל גליל זה יכול להיות ל-1,000 שקל, כמעט 1,000. לא, 700, 800. חצי מיליון. אני קטן, אני אחד שקטן. מה אני אעשה? כמה מסך העבודה שלך? היה בעזה, 80% היה עזה. 80% עזה? 70-80% עזה היה לי, 80%, כן. ואיפה עכשיו? עם מי אתה עובד? עכשיו שטחים. כמה סחורה יש לכם שם? מדובר על סחורה ב... היקף של 300-400 אלף שקלים, הרבה מאוד, הרבה פריטים. שעדיין תקועה בעזה. שעדיין תקועה בעזה. יש בך כעס על שמישהו עודד אותך לעבוד עם עזה? אין בי כעס, כי זה מה שהם האמינו שנכון. יש הרבה מה להגיד ושאלות לשאול, אבל הכעס שלי הוא זה שבסופו של דבר לא עומדים מאחרי ההשלכות של המעשה הזה. שלא מפצים אותך. שלא מפצים אותנו. המדינה בעצם צריכה להבין שיש לה אחריות בכך שהיא זו שביקשה ועודדה את העסקים האלה להעביר עבודה ולייצר את קשרי המסחר האלה עם עזה, ולכן היא זו שבעצם צריכה להגיע עם מתווה לפיצוי העסקים. פנו אליי כמה סוחרים שהמדינה עודדה אותם להעביר סחורה לעזה. בחודש ינואר השנה התכנסה ועדת הכספים לדון במתווה ביצועים לתעשייני האופנה. הרבה דיבורים היו, מתווה ביצועים עדיין אין. אני הוא זה שלפני 6 שנים משרד הביטחון ומשרד ראש הממשלה פנו אליי ולחצו עליי להביא עבודה לעזה. נשארו שם הרבה בדים, נשארו שם הרבה סחורות גזירים. אין לנו פיצוי, אנחנו אפילו ראינו תמונות בעיניים שלנו שפשוט המקום קרס עם הבדים, כן. ורואים את הבדים שם זרוקים ככה עם ההפצצות. אנחנו מבקשים פה פיצוי, אנחנו עסקים, אני והחברים שלנו, אנחנו, באמת, אני מדמה אותנו לפצועים שמהגוף שלנו יוצא הרבה דם, ואנחנו חייבים פה במהירות מישהו שיפצה אותנו.
ונותרה השאלה מה יקרה ביום שאחרי. נכון, עזה עדיין תוכל לתת מענה מצוין לתעשיית האופנה, זמינות, מקצועיות, עלויות ייצור נמוכות, אבל 7 באוקטובר שבר כמה מוסכמות. בסכסוך הזה, שיצר תהום עמוקה ורחבה בין העמים, ספק רב אם המתפרות יוכלו עוד לספק חוט מגשר בין שני העולמות. אני מאמין שהענף רובו יחזור, כי בסוף אין מחירים של עזה ואין מהירות של עזה. אני אישית, בן דוד שלי ואשתו נהרגו בחולית, שירה ילדה בת 7 לבד בעולם. בן דוד של אשתי, בחור צעיר אחרי צבא לפני חתונה, נהרג. באיזשהו מקום, אני לא יכול לראות אותם. לא יכול לראות אותם, לא יכול להסתכל להם בעיניים. אני חושב שגם לנו, כל הכבוד שאנחנו ביזנס והעם של מספרים, צריך שיהיה כבוד לאומי. אני לא יכול להגיד לך ב-100%, אבל אני אשתדל לא לעבוד איתם, לעשות כל האלטרנטיביות בשביל לא לעבוד איתם יותר. הם מבחינתי עברו איזה קו שאין ממנו חזרה, קו אדום.